שלום. נתחיל כעת את השיעור הנוסף ביהדות ומיסטיקה. אם הזמן יספיק, אולי זה יהיה השיעור גם האחרון בנושא הזה, תלוי בהתאם כמות הזמן שתעמוד לרשותנו. אנחנו מדברים על שלוש של שלוש שלוש, הזכרנו את זה בכמה וכמה דוגמאות. אני כעת אבוא לשתי דוגמאות נוספות, לפני שאני אכנס לכל הצד השני של המיסטיקה, לצד הלא טהור. עד כאן אני מדבר על דברים בקודש. אחד מהמצוות שנצטווינו עליהן זה ארבעת המינים. בארבעת המינים יש לנו הדסים. אנחנו רוצים לקחת שמה שלוש של שלוש שלוש. ההלכה היא שלושה הדסים שיהיו משולשים. עוד פעם, שלוש של שלוש, שלוש. שלושה בדי הדסים, ובכל אחד שהעלים שבתוכו יהיו להם שלוש של שלוש בכל כאן וכאן, בגובה של שלושה טפחים, כמו שההלכה מצריכה, או ברוב שלושה טפחים, כדי לקיים מצוות נטילת לולב כהלכתה. הנה הגענו. עכשיו, מפה נבוא לעוד דבר. לפי הקבלה, ההדסים דומים לעיניים. גם הצורה של ההדס, העלה של ההדס דומה לעין. הערבה דומה לשפתיים, לכן הם שתיים כנגד שתי השפתיים שיש לבן אדם, למעלה ולמטה, לכן משתי ערבות כנגד שני השפתיים, העלולב עצמו נגד השדרה של האדם, האתרוג זה כנגד, למען האמת זה כנגד הברית מילה של האדם, המקום של המילה עצמה, מה שנקרא עטרה, אבל היא מכוונת גם באמצע כנגד הלב, ולכן גם אתרוג דומה ללב. דרך אגב, כל הפירות יש להם סודות, וכבר אני אתן לכם איזה משהו שתהנו קצת. הפירות, גם השמות של הפירות, הם בלשון הקודש, כי הם אוכלים לפי יסוד גדול שיש בהם. וכבר אני אומר לכם שפרי האהבה, לפי הקבלה, זה הגס. למה? כשתחצו הגס לשתיים, תראו פעמיים לב בדיוק. תמונה של לב תקבלו. ופעמיים לב, 64, כמניין הגס. הנה, ראיתם איפה נמצא סוד האגס. אבל זה רק בסוגריים, כי סוד האגס באמת הוא קשור לעולמות גבוהים, כמו שהתפוח קשור, התפוח קשור לחיים, בסוד כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים, האגס קשור אל הלב, לכן הוא דומה ללב, זה לא קשור לאתרוג. לכן על זה הדרך, שאר הפירות, כל אחד ואחד במקומו ובשורשו. זה רק בסוגריים. נבוא לעצם העניין של ארבעת המינים ונתרכז בשלוש של שלוש שלוש, שזה סוד העיניים. וכמה עיניים יש לבן אדם? כמה עיניים? שלוש עיניים. על זה אמר שלמה המלך, והחכם עיניו בראשו, וכי השוטה עיניו ברגליו. אם אתם יודעים מסוד העין השלישית, היא העין האמיתית, שעליה אנחנו מניחים את התפילין. אתה יודע מה שהתפילין נניח בין עיניך. אנחנו לא קראים ולא מניחים את התפילין בין שתי העיניים על האף. אנחנו מניחים אותו לעין השלישית, כי יש לנו שלוש עיניים. שזה במשולש העליון, לכן זה שניים ואחד בקצה למעלה, אלה שתי העיניים, ופה העין השלישית. העין השלישית דרכה רואים, אלה שתי העיניים מצלמות. הן לא רואות, הן מעבירות את הראייה של, של התצלום של כל מה שהן רואות, מצלמות אותו, אל העין השלישית, ששם זה
במוח, וזה מקום שבחושת תונות רופס, והכפרה אמרה בין עיניך, היא התכוונה להשים אותו על העין השלישית. לכן מקום התפילין כאן, אם אדם יניח תפילין כאן לא יוצא את החובה. כי יש לנו גם שלוש עיניים, ולכן הערבה שהיא דומה לשפתיים, יש לנו שתי שפתיים, אנחנו סלוחים שתי ערבות. מהערבה היא דומה לשפה, כל עלה שלה היא דומה בדיוק לשפה. אבל ההדס דומה לעיניים, כל עלה שלו, ויש לנו שלוש עיניים, ופה כל הסוד שלנו זה להתחבר אל העין השלישית. לכן אנחנו צריכים שלוש של שלוש שלוש, שלוש ענפים שהם מתחילים מהשליש התחתון, הענף עצמו מתחיל 1, 2, 3, בשלישי שזה כולל את שלושתם, כשאמנים כל שלושתם בסוד העין, אז כל שלושתם צריכים להיות משולשים, שלוש של שלוש שלוש, נגיד העין השלישי. זו העין שבה השם נגלה לנביאיו, זו העין שלמעשה הייתה פקוחה אצל בני האדם עד עולם המבול, אצל כולם. בעולם המבול השתנו דברים. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אמר לנוח דבר שלכאורה זה נגד ההיגיון ונגד מה שנקרא מדע. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנוח שיותר לא יהיה מבול, מה הוא אמר לו? והיה בענני ענן על הארץ ונראתה הקשת בענן. מה זה קשת? השתברות קרני האור. כשהשתברות קרני האור מגיעים במצב מסוים מול הענן, אנחנו אומרים קשת בענן. התורה גילתה לנו שלפני דור המבול, עד דור המבול, לא היה את השתברות קרני הקשת. כל המצב הזה שגורם להשתברות קרני הקשת בחלל אוויר העולם, הוא הגיע מאז המבול. לכן גם כן הגופות קטנו והמוחים קטנו. כדי להסביר את זה, אתם יודעים שהטבע, בלשון מה שנקראים המדענים קוראים לזה טבע, הטבע הוא לא נדיף. הטבע לא נותן יותר ממה שצריך כלום, ולא פחות ממה שצריך כלום. כמו שאנחנו אומרים, שאם יסתם אחד מהם, או אם יפתח אחד מהם, אי אפשר להתקיים. אוי ואוי, מברידים של הצוואר, קצת יהיו רחבים יותר. והאדם יזרום לראש יותר מהר. אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. אוי ואוי, גם כן אם איזה וריד יהיה טיפה פחות, יותר צר, ואדם לא יעבוד ברמה הנכונה. לכן כל דבר ודבר בעולם נמצא במידה שווה. שני דברים לא נמצאים במידה שווה. הזרע והשחלות של האישה, הביציות של האישה, והמוח של האדם. יש לנו מוח ימין, מוח שמאל, ובדרך כלל מתפקד אצלנו בעיקר אחד מהם, בעיקר השמאלי, ורק ב5%. אז למה יש לנו מוח של 100% שמתפקד בו רק 5% בלבד, 5% בלבד של צד הצדדים? למה הקדוש ברוך הוא ברא מוח כזה גדול אם רק חלק קטן מפעיל את הגוף? וכבר עניתי בתשובה אחרת, בהרצאה אחרת, שכל הגלקסיות וכל אותם כוכבים שנמצאים בשבילי החלב והבשר והפרווה, וכל השבילים כולם הם כדי שהאדם יקבל תמונה של כל העולמות כולם. אם היה חסר איזה שביל אחד של כוכב אחד למעלה, האדם היה חסר לו איזה וריד במוח, הוא היה יכול לפעול. כל הקוסמוס, האדם הוא תמונה שלו, והקדוש הוא ברא את כל הקוסמוס כדי שכשיצור אדם, הוא יהיה התמונה של כל הבריאה כולה. ביטול שכזה, היה חייב להיות הבריאה מושלמת, כשהתמונה שתיווצר ממנה תהיה מושלמת. אם אין אורגינל, אין תמונה. אז למה באמת נוצר מוח כזה גדול, אם רק חלק קטן ממנו מופעל? דבר שני,
כדי שאישה תיכנס להיריון מספיק, טיפה אחת שזה, קטנה של זרע, זרעון אחד כדי להפרות אותה. הוא מספיק, מספיקה בציעה אחת כדי שהיא תפרה. במציאות האדם יש לו במיליונים. הזרע של האדם הוא כולל זרעונים במספר גבוה של מאות אלפים במיליונים. שימה הטבע נדיב, הרי כל זה מושלח אחר כך, יוצא מהגוף החוצה. האדם אסור להשליך את זה החוצה, הוא צריך לקיים את המצווה כדרך כל הארץ, אבל אחר כך האישה פולטת את השלב. רק מה שנשאר בפנים, אם היא מתעברת, זה רק ממשהו קטן בלבד. ולמה כל כך הרבה בציות? כל זה תוצאה שהקטינה את העין השלישית. אנחנו רואים בתורה שהענקים, לפני דור המבול, אנשים היו ענקים, בדרך כלל רובם הגדול היה בין חמש מטר, מסביבות 5 מטר. והיו ביניהם ענקים שהיו 50 מטר, מאה. פרט לענקים בגופם שהיו גם יותר מזה, כמו אחימן ששי ותלמי, שהיו מעניקים את החמה, החמה הייתה עומדת להם כמו ענק על הצוואר, היו גבוהים מאוד, כי אפשר היה להגיע לגובה שכזה, אבל הגובה הסטנדרטי היה 5 מטר, 10 אמות. וחלקם הגדול גם הגיע עד 50 אמה, עד 100 אמות, שזה 50 מטר. מדוע? כשאנחנו נתאר לעצמנו שמזרעון כזה קטן, עם בצייה אחת, עם בצית אחת, ועם מוח שפועל 5%, יוצאים בני אדם שיכלו לפתח מחשבים ולפתח מטוסים ולהגיע רחוק בחלל. לו היינו מצרפים את כל הזרעונים שמכולם ביחד, ושכל הבציות הם יהפכו לביצית אחת גדולה, וכשכל הזרע כולו יפרה את הביצית הגדולה הזאת, ואז יצא בן אדם מזה שמופעל אצלו המח, מוח ב-100%, נקבל הגולה מגול. הם היו אנשים שאיך שנולדו יוכלו ללכת, יוכלו לדבר. האמא הייתה אומרת לבן, איך תביא את המספריים לקדוש התרבות. החוכמה שלהם הייתה גדולה מאוד, מטוסים היו שלהם צחוק. וכתבתי בשער יוסף על החוכמה שלהם לגבי כל הדברים האלה. חוכמת גדול המבול הייתה ענקית, הגמרא במסכת סנהדרין, מספרת שהיו להם אפילו דברים שעדיין המדע לא גילה אותם. מה אני מדברת עלינו, אבל אנחנו לא יכולים להבין אותם, עוד שהמדע לא יתגלה אותם, באמת אנחנו לא נוכל להבין אותם. היה להם מפזר עננים מיוחד, היה להם מביא עננים מיוחד, היה להם, אנחנו רואים את כל הטכנולוגיה שלהם המבבר, שבדרום אמריקה זה להתפעל. המדע עוד לא הגיע את כל הדברים האלה בימינו. הם גם ראו את הקדוש ברוך הוא, יכלו לדבר איתו, כי לראות את הבן אדם לא צריך להיות נביא. זה טבע מולד בבן אדם, שאלוקים שברא אותו יוכל לדבר איתו כמו שהוא דיבר עם האדם הראשון. אדם שהמוח שלו מופעל ב-100%, הוא רואה עם העין השלישית את כל מה שאנחנו לא רואים, הוא רואה את השדים, כך אומרת הגמרא, שהתינוק שהיה נולד היה עובר בדרך לקחת את המספריים לטוס הטבור, היה שני שדים בדרך מפעים, והיו נותן להם איזה מכה אחת, מעיף אותם, מורג אותם וממשיך הלאה. לנו נראה כל זה כמו איזה סיפורי הליבאבא ודמיונים. כי אנחנו לא מבינים מה זה מוח שפועל ב-100% שנולד אדם מכל הביציות ומכל הזרעונים כחטיבה אחת. תתחילו לחשוב מטיפה אחת מה יוצא, מה יוצא, כשזה יוצא פי כמה וכמה. רק מאז שנוח יצא מהתיבה התקצרו חיי האדם מ-1,000 שנה, מ-900 שנה, מ-800 שנה,
ל-300, ל-200, ל-400, ל-100, ל-50, התקצרו חייו של האדם, והחיכוך של האוויר התחיל לגרום לבן אדם שמיום שהוא נולד מתחיל למות. אנחנו מתחילים למות מיום שנולדנו, בגלל החיכוך שלנו עם האוויר. החיכוך הזה לא היה קודם, האוויר בחוץ היה שונה, ולא היה אפשרות שייווצר קשת. כל זה ישתנה ביחד עם שינוי של האדם מגובה וכוח כזה גדול למה שאנחנו היום. אז העין השלישית כבר לא רואה, יש בודדים שעדיין רואים, עוד יש בודדים שהעין השלישית אצלנו נולדים איתה יותר פתוחה, הם רואים דברים, הם חשים דברים, אלה בודדים. לא טומאה, לא טהרה ולא כלום. וכל אדם יכול לפתח את זה לעצמו, את העין השלישית, או בקדושה, או בטומאה, או אפילו בלי כל אחד משני הדברים האלה. יש כוח לבן אדם לפתח את הדברים האלה שבשורש הם היו קיימים. לא בפיתוח מושלם, לא להיות כמו דור המבול, אבל במידה קטנטנה קצת יותר מעל הסקאלה שאנחנו כרגע נמצאים. כשאנחנו מדברים על עד דור המבול, הם יכלו לדבר עם הקדוש ברוך הוא, הם ראו אותו, הם הכירו את הבורא ומרדו בו, למרות שידעו, אז אוכל לקרוא בשם השם, הפכו את שם שמיים לחולים, הם ידעו מה שהם עושים, ידעו את כל מה שמרצונותיהם, תאוותיהם היו גדולים. לכן היה צריך להשמיד אותה מהשורש. לכן 40 יום לקח המבול, כי 40 יום של יצירת הוולד, עד שנמחאו כל הנפשות שלהם מהשורש שלהם. הנפשות רק, יותר נכון, לבוש הנפש נמחה. הנפש עצמה לא נמחה, אתה חזר בגלגול, וזה אנחנו עם ישראל. וזה הגנים המיוחדים שיש בנו יותר מאשר אומות אחרים, בגלל שבתשתית אנחנו עוד אותם גלגולים של אותם אנשים שהיו בעלי השלמות של המוחים והגופים. אז היות וזה נמצא בתת ההכרה הרחוקה שלנו, אנחנו, יותר קל לנו להיות עם סגולה. אבל זה לא רק אצל עם ישראל, הרבה יש גם אומות העולם שהם גלגולים של עולם המבול, ואם אלה מתגיירים יכולים גם כן להיכנס לתוך עם ישראל, אבל להיות עם סגולה. ופה אני רוצה להבהיר מה זה גרות. דיברנו על שלושה משולשים. אבותינו, אומרת הגמרא במסכת יבמות, שאבותינו כולם היו חייבים לעבור גיור. למרות שהם היו בני אברהם, יצחק ויעקב, הם לא יכלו להיות עם סגולה ללא גיור. כדי להתגייר, היו צריכים שלושה דברים. הגברים מילה, הגברים והנשים טבילה במקרה, ודם, הרצאת דמים. ויזרוק משה את הדם מן ההגנות, יחלק את הדם, זרק עליהם, בשלושה הדברים אבותינו נכנסו להיות יהודים, התגיירו, בטבילה, במילה ובהרצאת דמים. ובאמת, כל גר ברגע שמתגייר חייב להביא קורבן לבית המקדש, כדי לקבל את החלק הנוסף. היום אין לנו בית המקדש, הגר הוא גר גם בלי זה, אבל הגר חסר איזה חלק קטנטן בגלל שהוא לא מקבל את הרצאת הדמים, שכשיבוא משיח, כל אותם גרים וכל אותם בני גרים, הם יביאו את הקורבן, ואז אם לא שהם נולדו לאמא יהודיה, אלה שנולדו גם היהודיה, הם מקבלים את זה דרך האמא, בגנים של האמא. אבל אותם שלא, רק הם יתגיירו, והתחתנו עם גיורות, אז בני הגרים האלה, הם יצטרכו כמידון המשיח להביא קורבן על הגרות שלהם, לקבל את החלק הקטן במצב השלישי שאותו נחסר להם מעט מאוד. אבל זה לא משפיע כי הם יהודים גמורים, כי הם מקבלים את הנפש. ופה אני רוצה להזכיר. אבותינו
היו בני אברהם, יצחק ויעקב. כבר מזמן אברהם אבינו הם יצאו מדין בני נוח. אבל לדין עם ישראל מושלם הם לא הגיעו. לכן היו מותרים בהרבה דברים שאסורים אחרי מתן תורה. מותר היה לאמרם לקחת דודתו, מה שאסור לאחר מתן תורה. מותר היה להם לאכול בשר ללא שחיטה כשרה גם כן. מותר היה להם הרבה דברים שאחר כך התורה אסרה אותם. כי רק שלושה ימים לפני מתן תורה, ישראל התגיירו. עוד פעם, שלושה ימים. ופה אני רוצה להסביר. הפסוק אומר, כי חלק אדוני עמו, יעקב חבל נחלתו. עד אברהם אבינו, כל הנשמות היו במקום אחד מעורבים, גם נשמות הקודש, גם נשמות החול, גם השירי אדם הראשון, הכל היה מעורב. יכול להיות אדם רשע עם בן צדיק, כמו גוי כתרח, שיביא יהודי כאברהם. וכמו יהודי, כמו יצחק, שיביא גוי כמו עשיו. נוח עצמו, שהיה נביא, ושידע מה זה לבהמה טהורה ובהמה טמאה, כמו שכזוכר אומר מן הבהמה הטהורה, תיקח לך שבעה שבעה, היו לו שלושה בנים. וכשהוא הלך לבישל אוכל, אז הוא בישל לשם אוכל כשר למהדרין, עם שחיטה כשרה למהדרין, והוא ושם אכלו את זה. ליפת הוא בישל חזית שיוכל, למה לא? מותר לו. חם ויפת, אנחנו מאכלות אסורות גם כן, להם, לא היה להם דין יהודי, היה מותר להם. אין סיבה שאדם שהוא קצין גדול בצבא, ויש לו מגבלות בגלל המעמד שלו בצבא, ויש לו בן טייס שגם הוא במגבלות מסוימות, של הבן השני שהוא שין ג' או שין ד', שגם כן ייתן את אותן מגבלות. מגבלות שייכים לפי הרמה והמיקום שבו האדם נמצא. השין ד', השין ג', יכול ללכת לתרועיה עם מי שהוא רוצה, אין פחד ממנו, אין לו סודות צבאיים. הטייס לא נותן לו להתראה עם כל מי שהוא רוצה. הכל עובר בדיקה, עם מי הוא מתחבר, מה הוא מתחבר, מה יוצא מפיו. כי מה שהוא נושא לחובו, זה דברים שהם יכולים להיות מסוכנים לכל העם, אם הוא לא ישמור אותם כמו שצריך. אין סיבה שישמור אותם גם כן הילד שהוא לא מבין את הדברים האלה, בגלל שאחים שכן מבין שומר. אז נוח. בשל חזיר, סטייקים של חזיר, אין בזה משום בפני עברות יותר מכשול, כי זה לא היה שום איסור. יפת בנו, וחם בנו, אין להם שום איסור לאכול את זה. לשם הוא לא נתן, כי לשם זה היה פוגם בכל הרמה הגבוהה של הידע שלו, שהוא למד, והיה נביא כמו נוח עצמו. זה היה מצב של עירוב. מזמן אברהם הנשמות התחלקו, חלק של עם ישראל לבד, חלק של הגויים לבד, כל מה שהתערב על ידי עץ הדעת התחלק, כל מה שהיה בשורש של האדם הראשון עבר בתוך נשמת עם ישראל, כל מה שדרך עץ הדעת הגיע גם כן עם נשמות שכבר דיברתי עליהן בעבר, של נשמות לא של אדם ממש, לא בגדר אדם אתם אלא בני אדם, הם היו בצד השני. כמובן שתמיד עם ישראל לא התנסה בגלל זה, לא היה לו מה להתנסות עם זה בתור עם סגולה, כי תמיד קיבלנו את הגרים, כי גם הגרים מתקבלים את אותו חלק עצמו על שום הבדל, בתנאי שהגר מתגייר לפי ההלכה באמת, מהפירוש. כשישראל היו במצרים, בגלל שהנשמות שהקדוש ברוך הוא בחר אותם לחלקו, כי חלק השם עמו יעקב חבל נחלתו, דרך יעקב הם הגיעו ולא דרך יצחק. לכן בני יעקב היו חייבים כולם להיות בצד של הקודש, לא כמו בני עשיו, לא כמו בני יצחק, שהיה גם חלק של החול.
לכן בני יעקב הם שירדו למצרים כדי לשלם על חטאים של דור המבול, דור הפלגה ודור אנוש, כדי להתקרב ולהיטהר ולהתנקות, שיוזכו להגיע למצב של הר סיני. כשהגיעו בחודש ניסן בראש חודש, ביום הזה באו מסיני, ויחן שם ישראל כנגד ההר, כתוב ויחן, ולא כתוב בני ישראל, ולא כתוב ויחנו, ויחן שם ישראל כנגד ההר. מאותו רגע, עם ישראל קיבלו מין אווירה מיוחדת, שהפרידה אותם מאומות העולם. זה הסוד שהגמרא אומרת, למה זה שמו סיני, שאיננו ירדה שנאה לישראל מאומות העולם. הם מרגישים את ההבדל. גם היהודי שבטור שכי שפל, הגוי מבין, יש משהו בו שמתנשא מעליי, הוא לא יכול לסבול את זה. לא סתם מעצמה כמו רוסיה, שנים רבות, היא הפעילה את מיטב החוקרים והטובים שלה, את מיטב השב"כ שלה, למצוא יהודי שאוכל מצה כדי לעצור אותו ולשלוח אותו לסיביר. על זה הם הפעילו את הכוחות שלהם. מדוע? מה אכפת להם? מה יאכל היהודי? הם ידעו שהיהודי כשומר את תורתו, הוא מתנשא מעליהם. הנפש שלהם יודעת את זה, לא הגוף. בתת ההכרה שלהם שיודעת את זה, הם ניסו למנוע את זה. ובכן, כשישראל הגיעו לשם והסכימו לקבל עליהם נעשה ונשמע, כי בלי קבלת עול מצוות, שום גירות לא מועילה. ובלי קבלת עול מצוות באמת, הגירות לא שווה כלום. אם ישראל או אם הגוי יעמוד בתוך המקווה ויגיד אני מקבל תורה ומצוות והוא לא שלם עם דבריו, הנפש שלו לא תקבל את החלק היהודי שצריך להיכנס לתוכו. הוא יישאר גוי. אז הוא אמר, אז הוא דקלם. אבל ברגע שישראל קיבלו כולם בלב שלם, אמרו נעשה ונשמע, קיבלו עול מצוות בלב שלם, שלושה ימים לפני מתן תורה, אמר להם הקדוש ברוך הוא ללכת למקווה. לא לגשת אל אישה, להיות טהורים, אחרי תפילה במקווה. כל אחד במקווה קיבל עוד הפעם, אמר נעשה ונשמע, וטבל. החלה הגירות שלו. מילה הם כבר נימולו קודם. בשביל ברית של אברהם, לא נימולו בשביל רפואה או משהו. אז המילה שנימולו בשביל אברהם כבר הספיקה. כי הם עשו זה למען ציווי השם לאברהם. הם נימולו בפריאה. גם פריאה הייתה להם. אז מילה הייתה להם, וטבילה היה לגברים ולנשים כולם. וקבלת עול מצוות הייתה להם, ואז הם הפכו להיות יהודים. כי הפכו להיות יהודים, הם קיבלו את העם סגולה, את המשולש השלישי גם כן, את שלושת המשולשים למעשה הם קיבלו, ויכלו כולם לראות את השם בעין הנבואה, לא בעין גשמית, אבל כולם ראו את הקדוש ברוך הוא מבלי לראות תמונה. מצד אחד, כולם ראו את הקדוש ברוך הוא ושמעו את קולו, ומשה אומר להם, כי לא ראיתם כל תמונה. הם לא ראו כל תמונה, אבל בכל העם רואים את הקולות. כשאדם יכול לראות את הקולות, אז גם כן יכול לראות את הבורא יתברך. העין השלישית שלהם פעלה בשלמות, עד חטא העגל. חטא העגל זה נסגר מחדש. זה מה שכתוב, עשה דרכך מעליך, הם הפסידו את העין השלישית. אבותינו גם לא יכלו להחזיר את העין השלישית במדבר, כי לא היה להם מצוות תפילין. הם לא קיימו תפילין במדבר. הם לא יכלו לקיים את המצווה הזאת, כי משה רבינו רק בשנת 40 נתן להם את שמע ישראל והיה עם שמוע.
הם הצטברו על תפילין כבר בצאתם ממצרים, כבר ביום שיצאו ממצרים נאמר להם קדש לי כל בכור, והיה להיות על ידך עוד לא תפול בין עיניך, אבל למעשה, כל עוד הם היו תחת ענני הכבוד, לא היה להם מקום להניח את זה, כי ענני הכבוד, הם נתנו להם את ה... מה שהתפילין נותנת לנו היום. נתנו להם לראות את העין השלישית. לכן הם קראו לזה לחם הקלוקל. כי קלוקל זה 260 כמו פעמיים עין. כל אחד זה, עין זה 130, עין יוד נון. אז פעמיים זה 260, שזה הלחם הקלוקל, ולכן הם לא יכלו לחטוא בגלל שהם ראו את האמת, והם ביקשו לא לראות את האמת כדי שיוכלו לחטוא, והנחשים השרפים וכל מה שקרה. כאשר הגר בא להתגייר, הוא מקבל את כל השלוש, אבל הוא מתחיל רק בשלוש התחתונות. את נפש הגר, ואתם הגעתם את נפש הגר. כי ברגע שהוא מסכים להתגייר, הוא מסתלבש במלכות שנקראת כנפי השכינה, ואז הוא מתחיל להתחבר אל המשולש התחתון על ידי המקנה. בזה הוא הופך להיות נפש שלו, נפש הגר, ופה אני כבר בא להסביר לכם את הסוד שיש לנו לפי הקבלה, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. המשולש התחתון נקרא נפש, המשולש האמצעי נקרא רוח, המשולש העליון נקרא נשמה. אבל כשזה פה למטה, אז המלכות נקראת נפש. המשולש האמצעי נקרא רוח, המשולש התחתון נקרא רוח, המשולש האמצעי הוא גם נקרא רוח, אלה שתי דרגות של רוח, והנשמה היא במשולש העליון, שבקודקוד שלה נמצאים החיה והיחידה. כאשר הגר מתגייר, כשהוא טובל במקווה, אוטומטית הוא מקבל את המשולש התחתון. הוא נכנס תחת כנפי השכינה, המקווה זה סוד ים. סוד ים, שזה סוד גדול של שם, של אור שבא מלמעלה משתקף למטה בסוד ים, שעל זה אומרת הגמרא שהתכלת הים דומה לכיסא הכבוד, התכלת דומה לכיסא הכבוד, וכיסא הכבוד דומה לרקיע, ולרקיע דומה לים. זה סוד של ים. וכאשר הוא קיבל עליו עול מצוות וטבל בפני שלושה יהודים כשרים, דיינים כשרים, לא דיינים פסולים של שהתנאו שלא כדין להיות דיינים, אלא לפי דיינים כשרים, אז השלושה האלה הם כביכול הופכים להיות המשולש התחתון, שמשרים אותו עליה, על הנשמה, על הנפש של הגר, ברגע שהוא מתגייר וטבל בתוך המים, דרכו היא מקבלת. לכן אי אפשר שלא לטבול. לכן גם אישה צריכה לטבול בפני שלושה גברים שיראו אותה טובלת, אבל הצניעות נשמרת בשלמותה, כי היא טובלת בחלוק. מלבישים אותה חלוק גדול, שאטום לכל צבע, היא מסתגרת איתו יפה בכל גופה, אבל החלוק רחב וגדול ממנה בכמה מספרים, שכאשר היא נכנסת לתוך המים, המים חודרים מתחת לחלוק, ואין מקום שחוצץ בין המים לגוף שלה. הגוף כולו במים, אבל הדיינים לא רואים חוץ מאשר את ראשה כשהיא טובלת, הם נכנסים כשהיא בתוך המים כבר בתוך החלוק, הם רואים רק את ראשה מחוץ למים, החלוק לא נותן להם לראות שום חלק, אפילו כלשהו, אפילו לא מהצוואר שלה. הכל אטום, אבל המים חודרים מתחתיו, הם רק רואים כשהיא מקבלת פה מצוות ומורידה את הראש לתוך המים, ברגע שהיא מורידה והיא טובלת, הם כשלושה שאמרנו שזה הבדין, שזה המשולש השלישי,
היא מקבלת את הכוח שלהם, ואז היא הופכת להיות שייכת לעם ישראל, לחלק השם עמו יעקב הרי נחלתו. ואחר כך יש גר ויש גר, היא יכולה להתעלות עם הגרות שלה, ולהגיע בכל שני החלקים הראשון והשני. לשלישי צריך את ההרצאה דמים, ואז לקבל אותו בשלמות, זה יהיה כאשר יקריבו את הקורבן שהם צריכים בבית המקדש. אבל כהיות שהם כבר טבלו עם יהודים גמורים, מפה יש להבין שכל אלה שטובלים ברמאות רק כדי לקבל את הנייה, הנפש שלהם לא נכנסה להם. הנפש שלהם בכלל לא נכנסה להם, הם שהיו גאים כמו שהם היו. גם הברווז טבל במקווה כל היום והוא יצא ברווז. ראיתי את הברווז באגם, טובל עשרות פעמים. אבל כשהוא יצא הוא חזר להיות ברווז, הוא לא הפך להיות אדם. הטבילה זה לא עושה כלום. הקבלת המצוות, אם היא לא יצאה מכל הלב באמת, ובשעת הטבילה לפני שלושה, היא לא כלום. רק כל המרכיב הזה ביחד גורם שייכנס, שתיכנס נפש של עם ישראל בתוכה, ותהפך להיות חלק מעם ישראל. אז אנחנו עוברים מעין גיור לנפש בסוכות. אחרי שביום הכיפורים שבנו בתשובה שלמה, יהודי לא צריך גיור, גם אם הוא חטא, אבל מי שחטא ישראל הוא מספיק שיעשה תשובה כדי שיהפוך להיות עם ישראל מחדש. הוא בסך הכל מתנקה מהכתרים שהוא הדביק לנפשו. אבל חלק מהניקוי הוא על ידי פתיחת העין השלישית, בניית הגוף הרוחני מחדש עם שלדה, עם מבנה הרוחני הקיים שיש לו, לתת בו את הכוח הגדול. וזה הסוד של ארבעת המינים, השדרה שזה היסוד של הגוף, ושמירת הפה שזה דבר חשוב מאוד, זה בשפתיים, זה הענווה, והעיניים, העיניים. והעיניים צריכים את העין השלישית, וכל אחד צריך להיות מתוקן בשלושתם. לכן התחלנו את השופר בשלוש של שלוש שלוש, וסיימנו אותו בנטילת הדס, שהוא שלוש של שלוש שלוש. הפסוק אומר, כי זאת ירושלים בתוך הגויים שמתיה וסביבותיה ארצות. פירוש הפסוק, שהנפש היהודית היא נמצאת במה שקשור מתחת לשלושת המשולשים במלכות, והיא מתחברת אל שלושתם, כמו שאמרתי, שלוש ועוד שלוש ועוד שלוש. להיות עם סגורה בשלמות, אנחנו יכולים לקבל את כל התשע. אנחנו יכולים, כשאדם מקבל את כל התשע, אוטומטית שם הוויה שורה עליו, בשלמות. את התשע האלה, כעם סגולה, קיבלנו בכוח ולא בפועל. איך כותבים ת'? כותבים כף ורב. מחברים אותם נהיה ת'. כך כותבים ת' בספרות, בספר תורה. כי שם הקודש, כשהוא באותיות, כשמחברים את המספר של י' כו' כ' לסוד ממספר לאותיות, הוא הופך להיות כף ו'. והחיבור שלהם יוצר תשע, שזה שלוש של שלוש שלוש. את זה כל ישראל קיבלו במעמד הר סיני, כששמעו את השם אומר את שם ההוויה אנוכי, אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים, מוזכר שם יוד כן לפקי. אבל עוד אחת חסרה בכל עשרת הדיברות, עוד ת'. עשרת הדיברות מכילה תרי"ג אותיות כנגד תרי"ג מצוות.
המסמלת את כולם, עותק אין בכלל ביניהם. מדוע? היא הייתה צריכה לשרות עלינו כשנקבל את הרוחות בפועל. ביום 17 בתמוז היינו צריכים לקבל את העותק. שהיא תשרה עלינו בשלמות בלתי מעורערת, בלתי נמחקת. שזה שלוש, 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 בצורה גשמית, שמגיע השם ההוויה, מתלבש עליהם, וזה הכתר שמתלבש על כולם. אז קיבלנו את זה, כמו שאמרתי בשבועות, רק בפה. כי שמענו את הסת הדיברות. הם נכתבו על לוחות אבנים, אבל לא ירדו לישראל עד 17 בתמוז. לו לא היינו חוטאים בעגל, והיינו מקבלים את זה, האות ת' שזה חותמו של הקדוש ברוך הוא, זה ת'. כך אמרו רבותינו, חותמו של הקדוש ברוך הוא זה מספר 9. ולכן 9 לעולם לא מתחלף. בכל מספר שנכפיל אותו הוא יישאר 9. 9 ועוד 9, 18, 1 ועוד 8, 9. ועוד 9, 27, 2 ועוד 7, 9. וכן על זה הדרך לכל מספר שהוא שנרצה לחלק אותו, תמיד הוא יחזור להיות 9. התשע הנצחי, כשהוא מגיע לאותיות לאותת, היינו אמורים לקבל אותו מ-17 בתמוז. כל זה בתוך הצד של הקודש. כעת, המלכות שהיא בקודש, כמו שאמרתי, היא יונקת מהקצה התחתון של המשולש השלישי, ובשמיטה היא עולה את כל השלוש. מסביב למלכות נמצאים כוחות אופי. כוחות רע. יש מסביבה קודם כל קליפה דקה שנקראת קליפת נוגה, ומעליה קליפות קשות יותר שנקראות רוח שערה, ענן, אש מתלקחת, כמו שמזכיר אותם, יחזקאל הנביא בתחילת ספרו. עכשיו נבין, כשאדם חוטא למשל, הוא בעל נידה, ובעל נידה, הכוונה שאשתו אפילו אם כבר הפסיקה עם המחזור שלה, לא הלכה למקווה. אפילו שלקח שנה, ואפילו היא כבר זקנה ואין לה. אם כשהיה לה דימום היא לא הלכה למקווה אחרי זה, אחרי שמונת ימי הטהרה, היא עדיין נידה. ומי שנמצא איתה, הוא מתחייב כרת. עליה בנאמר ונכרתה הנפש ההיא מהמאה. מה הפירוש? הקצה הזה שמחבר את המשולש עם המלכות נחתך עצמו. זה כרת. הנפש שהיא המלכות נכרתה מהמאה שהם שלושתם. כמו שאמרתי, שם נמצאת הנפש, למרות שאנחנו קוראים בהשאלה גם לחלק המשולש נפש ושניהם רוח. המשולש התחתון נמצאים בגדר רוח, והשאלה התחתון נקרא לפעמים גם נפש, כי הוא משפיע אל הנפש. אבל נפש הקודש היא במלכות, וכשאדם חס ושלום חטא בכל איסור כרת שהוא, זה רק תפס דוגמה, אבל לא חסר איסורים של כרת, אז נחרט את נפשו, והוא מקבל את השפע שלו, הנפש שלו, של הקדושה, מקבל את השפע שלה מאלה שמסביב. זאת ירושלים, זאת המלכות, זה הנפש. בתוך הגויים סמטיה, היא נמצאת מוקפת מהקליפות, רק יש לה קשר אחד שמחבר אותה למעלה, עד ציון, עד למעלה, עד המשולש העליון, שזה אמרנו שזה בית המקדש, אבל הוא סביבותיה הרצות. יש עולמות כמו אלה של 9 שאמרתי בקדושה, יש בתורה. הם לא נמצאים במקביל אל הקדושה, כי לא התייספו הוללים לנגד עיניך, הם לא נמצאים, כולם נמצאים ברמה נמוכה. אבל הם כדמות קוף בפני האדם, הם גם כן נמצאים לפי 3 של 3 של 3 בצד של הטומאה. וכשאדם נופל בהם, הוא נופל קודם כל בקליפה שנקראת קליפת נוגה, שכבר דיברתי עליה. כשאדם הולך למחשפים, כשאדם הולך לכל אוהל בעלי עובי דעוני, לכל אותם שנקראים מקובלים,
שמקלים את הכוחות שלהם מכוחות אופן, הוא נדבק בהם. לאחר מותו, הוא לא יוכל לעלות אל למעלה, הוא מתפשט ומתפזר אל הצדדים שלהם, וזה סבל כבד ונורא והיום, עד שהוא יתנקה מהם ויצליח לעלות אל הקודש. היות והם כביכול כדוגמה של הקודש, כתחליף חיצוני של הקודש, זה נראה, יש להם כוח להראות דברים. כי אם לא היה להם כוח להראות דברים, לא הייתה בחירה לבן אדם. אם בקודש היה הכל בנייה, כל המופתים והניסים, ואילו בחול לא היה דבר כנגדם, אין שום בחירה. כולם ירוצו לקודש. אז יש תחליף, לא תחליף אמיתי, אבל מזויף, אבל נראה כלפי חוץ כאמיתי, שהוא יותר זול. אז באמת כדי להתקדש ולקבל מהקודש צריכים לעבוד קשה, אבל כדי לקבל בטומאה לא צריך. בשביל לקנות יהלום טוב, 10 קראט, צריכים לעמור קשה מאוד. בשביל לקנות זכוכית שדומה ליהלום של 20 קראט, לא צריכים לעבוד בכלל מספיק עצים עבודה כדי לקבל אותה. לכן לטומאה אפשר להגיע בקלות, לא צריכים להתקדש הרבה, לא צריך, כביכול, לא צריך הרבה להתאמות, בטומאה כלשהו אדם כאן יכול להיכנס אליה. בקדושה צריך לעמוד בתוך הקודש כדי לקבל את הדברים בקדושתם. עד כאן לגבי המשולשים. כעת נבוא לדבר שמחוץ למשולשים. המשולשים, שם נמצאים גם כן, נפש, רוח ונשמה, כמו שאמרתי, ואמרתי שלרוח יש שני חלקים. כי הנפש באמת, למרות שהיא במלכות למטה, בגוף של האדם יושבת על הכבד. הרוח יושב על הלב, הנשמה יושבת על המוח. החלל הריק שנמצא בין הקרקפת אל המוח, שם נמצאת הנשמה. אפילו בתור גשמית היא לא נראית. אנחנו רואים חלל ריק. אבל הוא לא ריק, הוא מלא. אם הוא היה ריק, האדם היה מת. יש שם דבר שגורם ללחלוחית. המוח. אם המוח יתייבש, האדם לא יחיה. מה שגורם ללחלוחית, זה החלל הריק הזה שהוא מלא בנשמה. והלב, אתם כבר יודעים לבד מה זה לב, ואת שלושת החדרים של הלב, שלושת המוחים שיש במוח, יש, כבר אמרתי, שלושה חדרים בלב, והכבד מקום הנפש, גם כן. כשאנחנו הולכים לכיוונים האלה, של כבד כנפש, לב כרוח, מוח כנשמה, שעליהם הם שורים למעשה. הנפש שאדם מקבל ממלכות הקודש, שורה אצלו על הכבד. יש מאות תפקודים לכבד. הכבד זה איבר חיוני לאדם, אבל בין הוא מתקלקל בחלקו, הוא עוד יכול לחיות האדם. אז שהוא לא מתקלקל לגמרי בחלקים מסוימים, הוא לא, הוא עוד יכול להחזיק. בבהמה זה לא טריפה, אפילו עם כל הכבד ממוח, עם שתי כזיתות, כזית אחד יד המרה, וכזית שלמה בכבד עצמו, אלה שני מקומות שאז עדיין עוד יכולה לחזור ולהתרפות. כשאדם חוטא, אפילו אם הוא הרס, כמה שהוא הרס, עוד יכול לשוב בתשובה. עד שהוא לא פגע ממש בדברים שמקשרים אותו אל החלק ששייך אל הלב, אל הרוח. שאז עדיין יש תשובה, אבל התשובה היא יותר קשה, אבל היא קיימת. תשובה יש לכל חלק וחלק. אבל מה? חטא חמור. לפעמים לא מוזכר בתורה בכלל. בתורה לא מוזכרים רק חטאים שקשורים אל הנפש. כמו
שכתוב, מאשר חטא על הנפש. נפש כי תחטא. לכפר על נפשותיכם. יש דברים שהם יותר קשים, והתורה לא הזכירה אותם. לדוגמה, יש דברים שהם לא מוזכרים, התורה לא הזכירה חטא של ביאה על גויה בפועל, רק לא להתחתן עם הגוי. הנביא הוא שהזכיר את האיסור של מי שבא על בת אל נחן, שהוא חייב קרת, שיחרת לו השם עיר ועומד. ואנחנו יודעים שזה דבר חמור מאוד, שבאים בגלגול של כלב בגלל זה. אני אישית ראיתי כלבים כאלה ודיברתי איתם. סיפור אחד או שניים, אני לא, יש כבר בתוך שער יוסף, אבל באו אליי כלבים. אני עכשיו יכול להעיד שיום פורים אחד עלה אליי כלב לקומה חמישית. כשחסבנו לקריאת המגילה, עלינו קומות, ועולה אחרינו כלב עם שני רגליים, עם שלושה רגליים. בלי רגל אחת. הוא עולה, יותר נכון, עם שתי רגליים אחוריות ורגל אחת קדמית. אחת קדמית הייתה חסרה לו, והוא צולע ועולה ועלה קומה חמישית אלינו. כשנכנסנו וסגרתי את הדלת, הוא נשאר אחרי הדלת, והוא נובע חלש. הבן שלי פתח לי ואומר לי, אבא, יש כאן כלב שמחפש את התיקון. יצאתי החוצה ואמרתי כמה מילים ואמרתי לו שיהיה לו את התיקון, אמרתי מה שאמרתי, הוא היה למטה, ואחרי כמה דקות הרס אותו רכב, הוא כבר קיבל את התיקון שלו. התיקונים האלה, ראיתי אותם, התיקונים האלה הם החטאים האלה למי שבאים מגלגולי כלב, מי שרוצה רגע במנחת יהודה שלך בפתיה, שהוא גם כן ראה כמה כלבים כאלה שהוא הכיר אותם בתור בני אדם. אני ראיתי כמה וכמה. לא נכנסתי לזה כי אין עניין לספר סיפורים, אבל החטא הזה, למרות שבתורה הוא לא מוזכר, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא עמד לחלות את כל עם ישראל בגלל החטא הזה. כמו שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתים על בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם. מה הפירוש בתוכם? בקנאו את קנאתי, אנחנו מבינים מה זה בתוכם. כשהוא היה זמרי מוקף ב-24,000 שומרי ראש שלא יגעו בו לרעב, הוא נכנס בתוכם כדי להרוג אותו, הפיקוח נפש שלו, המסירות נפש שלו, היא גרמה להציל את ישראל, לא רק שהוא הרג את זמרי בלבד. בקנאו את קנאתי בתוכם, הבתוכם הזה גרם שלא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. מה הפירוש? הוא מגלה לנו כאן שאלמלא פנחס מה שעשה, היה כאילו מחלה את כל עם ישראל. בפעמים אחרות כשהוא רצה לחלות את עם ישראל, הוא רצה שמשה יתפלל עליהם כדי שזה לא יהיה. אז בעגל הוא אומר לו, הרף ממני ואחלם, כמו תתפלל, הוא רומז לו. אל תתפלל שאני אחלה אותם כדי לרמוז לו, ואם תתפלל אני לא אחלה אותם. גם כשחטאו במרגלים, התפלל משה, ומתה את העם הזה כאיש אחד, וכו' וכו'. הוא הקדוש ברוך הוא אפילו לא הזכיר למשה כלום, לא אמר לו על ערף מני ואחלם. הוא עמד לחלות את ישראל בלי להגיד למשה להתפלל. פנחס הוא שהציל את עם ישראל מכיליון. הווה אומר שעל חטא של גויה אפשר להגיע לכיליון של עם ישראל, למרות שזה לא מוזכר בתורה. מדוע? כי הפגם של גויה הוא חמור כל כך. שהוא פוגם באיזון שבין הקודש לחול. הוא לא רק כמו שאר החטאים שפוגמים באדם, באיזון שלו, בנפש שלו, שהוא ישלם על כך, או בעולם הזה או אחרי מותו.
אלא הפגם עם גויה הוא גורם לפגום באיזון של כלל עם ישראל של הקודש נגד החול. ופה זה יכול להגיע, במצב שהגיע אז, יכול להגיע עד כליון. ולכן, כתוב בזוהר, בכמה מקומות, בתיקוני זוהר בפרט, שהערב רב, לפני ביאת המשיח, ירצו להפר את האיזון של כל מה שבגלות תיקנו דרך מצב של איסורים כולל השואה, שכל זה כמובן מקרב את המשיח, האיסורים מקרבים וכל מה שעברנו בשואה, כל זה היה כדי לקרב את המשיח, כדי שהאיסורים הם תחליף לכפרת עוונות של מה שחטאנו בכל הגלגולים כולם, והם ירצו לעכב אותו על ידי שירפו גויים בעם ישראל. ואז הערב רב הלכו ופתחו בתי דין לגיורים ובתי דין של כל מיני דיינים שהזכרתי אותם במשור הקודם, שכל המינוי של הדיינים האלה מגיע דרך אנשים מחללים שבת ואין להם את הרשות לגייר לפי ההלכה, כי הכוח שלהם לא הגיע מדיר שליחות, שליחות של התנאים והמוראים שהיו בטבריה כמו שאמרתי, כי הם קיבלו את מי מינה אותם להיות דיינים? אנשי חברי כנסת שנבחרו לפי מה? אנשים מחללי שבת ובועלי נידות ומחללי שבתות, אלה בחרו בהם להיות דיינים? הלזה יקראו דיינים? האם יש להם כוח? הגיורים שלהם לא תופסים. ספק גדול, אולי יש ביניהם כמה דיינים שמצד עצמם, אולי, אבל הגיורים וגם ספק גדול כמה בתוכם קיבלו על תורה ומצוות באמת. לכן כל אדם שרוצה להתחתן עם גיורת, בכל גיורת, רוצה לבדוק אם הגיור היה לשם שמיים באמת, אם הבית דין היו אנשים קשרים שראויים לגייר. כי זה המטרה של הערב רב, להכשיר את עם ישראל בגויות כדי לעכב את ביאת המשיח. אבל מובטחים אנו שלמרות שהם יעשו לעכב, זה רק עיכוב, זה לא ביטול. כי למרות הכל, כשיגיע הזמן הנכון, יתקיים בנו הפסוק, ואסירה בדילייך, ואצרוף כבור סיגייך, וארשתיכני לעולם, וארשתיכני בצדק ומשפט, וחסד וברחמים, וארשתיכני באמונה, וידעת את אדוני במהרה בימינו אמן.